gotta stay close by me and hold tight, sing and shout, just wrap around the crowd and hold tight, shut your eyes, girl, you set me up for forget the other guys, you'll never fall, this time you go, hold tight, hold tight, hold tight, תנועת השומר הצעיר, חוגגת השנה 100 שנות פעילות, היא תנועת הנוער הציונית הראשונה. השומר הצעיר היא הראשונה שהחלה במפעל חוות ההכשרה לגרעינים ההתיישבותיים בגולה. על דגלה חרתה התנועה את שלושת הערכים ציונות, סוציאליזם ואחוות עמים, והכריזה פה בית היוצר לדור של מגשימים. אלפי חלוצי התנועה באירופה עלו בקבוצות ארצה, ומרגע הגיעם עסקו בבניין הארץ, והעמידו עצמם לרשות עמם כמנהיגות וכמופת. ב-1927 החלה התנועה מקימה את גופי ההשפעה וההגשמה שלה. הקיבוץ הארצי הוקם כזרם פוליטי עצמאי בתוך תנועת הפועלים בארץ ישראל, ונועד ליצור גרעין קשה, חלוצי ושיתופי לחברת המופת שביקשו חברי התנועה לכונן בארץ. תיאטראות צוותא, הוצאת הספרים ספריית פועלים וביטאון על המשמר נועדו לשאת את רעיונותיה ותרבותה של התנועה החוצה אל החברה. בשדה הפוליטי הקימה התנועה את מפלגת פועלים מאוחדת והליגה הסוציאליסטית, ובתחום החינוך, נוסף על תנועת הנוער, הקימה התנועה את המוסדות החינוכיים ואת בית הסמינרים גבעת חביבה. כחלק מתנועת העבודה הארץ-ישראלית, השתתפה התנועה בהקמת ההסתדרות, קופת חולים כללית, זרם העובדים בחינוך, בנק הפועלים, המשביר לצרכן ועוד מוסדות רבים. עם עליית הליכוד לשלטון בשלהי שנות ה-70, החלה החברה הישראלית תהליך מואץ של הפרטה כלכלית ורעיונית. באמצע שנות ה-80 נכנסת החברה, ועימה גם תנועת השומר הצעיר על מוסדותיה וקיבוציה, למשבר כלכלי עמוק וארוך. את שנת ה-70 לקיומה החלה תנועת הנוער עם 12,765 חניכים. השומר הצעיר נתון במשבר עמוק. אם תנועת השומר הצעיר מחנכת היום ומבצעת עבודה קהילתית בשכונות מצוקה, כמו ג'סי כהן, דיינו, אז יכול להיות שהבוגרים שלנו לא יחיו בקומונות שיתופיות. תנועת נוער היום זה משהו אחר. יש מעט גרעינים, ולמעט הזה אין יעדי הגשמה. מידת החיבור שלהם לשומר הצעיר היא מזערית, ולקיבוץ הארצי אין להם חיבור בכלל. הייתי מאחד את השומר הצעיר עם המחנות העולים. מדובר בשתי תנועות קטנות וקרובות אידיאולוגית. החסמות העבר ואובדן האמונה בעתיד כאילו קלו את התרבות במין הווה מתמיד. בדיוק זה, העובדה שהדור החדש חסר את הרוח האופטימית והתמימה של שנות ה-60, שהוא כבר לוקח בחשבון את הכישלון. פיגוע רצחני הבוקר בלב תל אביב, 22 הרוגים ו45 פצועים בפיגוע ליד כיכר דיזינגוף בתל אביב. ממשלת ישראל מודיעה בתדהמה בצער רב וביגון עמוק על מותו של ראש כ-80% מהקיבוצים בישראל עברו בשנים האחרונות לתשלום של שכר דיפרנציאלי, מה שאנחנו קוראים לו הפרטה. מספר חברי הגרעינים שהתגייסו לנחל ירד ברציפות ב-20 השנים האחרונות. מספר המתגייסים ב-95 היה כרבע ממספר המתגייסים בכל אחת מהשנים 77 עד 83. בין 88 ל-92 רק שיעור נמוך של חברי גרעינים נשארו במשקים בתום שירותם הצבאי. לעזאזל המגל והחרב, שרק מתחיל היום בערב. היאחזויות הנחל אינן ממלאות את תפקידן ההיסטורי. אני חושב שלקיבוץ הארצי ולתנועה הקיבוצית עוד לא עבר משבר כל כך חמור, כל כך עמוק, כל כך מסוכן כמו המשבר שעובר עלינו היום. בתום כמעט 2 עשורים של שבר, החלה מתעוררת רוח חדשה בתנועת הנוער. במהלך שנות ה-90 ראתה התנועה ניסיונות שונים ומשונים של חידוש ההגשמה התנועתית, אך מרביתם ירדו לטמיון עקב חוסר שיתוף פעולה. ב-1997 החלו חברי גרעין פסיפס מדריכים מספר גרעינים צעירים יותר. אני חושב שיותר מדברים קונקרטיים הכנסנו שפה לתוך המערכת הזו. אחר כך, אחרי שהכל התפרק והלכנו, אז נשארה שפה, ועם זה אפשר היה להתחיל לבנות עוד משהו. הייתי בכיתה י"א,
היו לי הרבה חברים מהנוער העובד, ובעצם אצלם התחילו כל תהליכי הגשמה והתחברות לגרעינים, ואצלנו לא היה שום דבר. ואז רציתי לעבור לנוער העובד בעצם. ואז הייתה לי שיחה עם הרכז שכבה שלי באותו זמן, ואז הוא אמר לי, יעל, איפה את רוצה לעשות את השינוי בתנועה שלך ובתנועה אחרת? ואז החלטתי להישאר. ב-2001 החלה שכבת ביתניה את תהליך קבוצות ההמשך הראשון. ובכך למעשה תמנו את הזרעים הראשונים לתהליך שיביא לחידוש המשמעותי ביותר שידעה התנועה בעשורים האחרונים, חידוש ההגשמה. קבוצות המשך ביתניה חזק. היום אנו עומדים בפתחו של תהליך שטומן בחובו הבטחות גדולות עבור השומר הצעיר. אם תוכלו אתם לקיים ביניכם חברה ששמה במרכז את האדם ומאמינה בו, תוכלו לקיים את ההבטחה. השנה, שנת המאה לקיומה של התנועה, התחילה את חוות ההכשרה משלחת פסיפס, ששמה ניתן לה על שם הגרעין המכונן של תנועת הבוגרים. מחוללי חוות ההכשרה של משלחת פסיפס. עליכם לזרוע ולגדל בחניכיכם את האמונה ביכולתם, לעצב ולשנות את המציאות. התנועה בוחרת להציב את עצמה בחזית ההתמודדות על דמותה של החברה. אני מביטה בכם היום וברצוני להגיד לכם שזו זכות גדולה להיות חלק מתנועת השומר הצעיר, וזו זכות ענקית לבחור לבנות אותה ולהנהיג אותה. אנו עולים לכאן שכבה אחרי שכבה, כשעם כל אחת מהן מתקדמת התנועה. הסגידה להפרטה, הייאוש הגובל בניהיליזם, משבר השמאל ועליית הימין, והתחושה הפשוטה שהמדינה הזאת בורחת לנו בין האצבעות. כל אלה היו כמו דלק מניע, והם דחפו אנשים צעירים לצאת אל אומה שנדמה אז כאמת אבסולוטית, ולהצמיח אפיק אחר, מרד במציאות. מה זה להיות מנהיג? ולהיות בטוח שיש ביכולתו, במידת יכולתו, להשפיע על העתיד. לא יש טוב. כיום, תנועת הבוגרים של השומר הצעיר מונה כ-250 שומר ושומרת ב-11 קיבוצים וקבוצות על פני כל הארץ. אבל אם חושבים אתם שיש לכם סיבה להתייאש, משום שלאחר 10 שנים השגתם מעט, טועים אתם טעות גמורה. הבוגרים חיים בגרעיני וקיבוצי מחנכים ועוסקים בעיקר בעבודה חינוכית במסגרות מגוונות באזור מגוריהם. בתנועת הנוער, באתרי מורשת, במרכזים חינוכיים, בחברות נעורים ובבתי הנחשונים בפריסה ארצית. להיות מחנך זה להיות חלק מהחברה הישראלית. זה לתת לעצמך להיות מושפע יום-יום מהאנשים שמסביבך, מהילדים שמסביבך, ובאמת ללמוד מכל מה שאתה חווה ביום. ובזה אני מחנך בנחשונים. אני גם מנהלת בוגרת במקווה ישראל וכו'. אני מרכזת בקמפוס כהן. אני הדובר של תנועת הנוער. אני במחלקת הדרכה של תנועת הנוער. אני בצוות בית המדרש החלוצי. אני שפט בקייטרינג כרמל. אני מדריכה את גרעין גרעין. אני מדריכה את גרעין דשא. אני מדריכה קבוצה של בוגרי הג'יאל בלימודים בבית. אני מרכז את אזור החוף. אני מדריך בתנועה העולמית שנת ההכשרה מדרום אמריקה. אני רכז במעגל דפוס השומרים. אני מחנכת בבית הנחשונים פתח תקווה. אני מדריכה בנחשונים קריית שערי בוגרים. אנחנו מרכזות את אזור ירושלים. אני מדריך במרכז לחינוך חלקי פרדס. אני מרכז את כן מלא הבשור. מחנך בחברת הנעורים רעות. אני רכזת השתייכות שם. בשנה החולפת החליטו חברי הגרעינים יורה, חורש ויפו על הקמת קיבוץ מחנכים בגבעת חביבה, נוסף על קיבוץ פלח שבצפון. לקיבוצם קראו אמיתי. התחברנו מאוד לסיפור של אמיתי, כזה מתוך זה, שזה סיפור של אמת, זה משהו שהוא מה שהביא אותנו לבחור במעשה המשותף הזה. אנחנו בעצם לא בוחרים רק שם בשביל עצמנו, בסדר? כאילו אנחנו בוחרים שם גם בשבילנו. א' כל זה מרגש, זה מלחיץ רצח. למה? כי זה פשוט להבין שזה הכל על האנשים. ולהאמין שבאמת יש לך את הכוח לעצב בניית בית ואורח חיים אז במעשה הקמת הקיבוץ אנחנו באים לבנות בית לנו לקבוצות של קיבוץ אמיתי ובכלל לתנועת הבוגרים של השומר הצעיר, ובעצם להשתלב ולחדש את המעשה שלנו את המוסדות ההיסטוריים הרעיוניים של השומר הצעיר בגבעת חביבה ובחברה הישראלית בכלל. ברצוננו לסיים באיחול אחד פשוט לתנועת הבוגרים, בלשונו של מאיר יערי ב-1934. אם נצליח לקיים שיתוף לא מלאכותי, שיתוף טבעי כשם שטבעית ומושרשת היא עדה כפרית של פלאחים, ועם זאת נקרא חלון לעולם הרחב ונשמור על חופש האדם לכלכל את מעשיו מתוך הכרה והכרח פנימי,
כי אז מובטח לנו שהעדה השיתופית שלנו תהיה אורגנית. שתהא זו שנה של אחדות מחודשת. בפרוס שנת 100 לתנועתנו, אנו שבים וחוזרים אל הקריאה הנושנה. אל תשמע בני למוסר אב, ולתורת אם על אוזן תת. כי מוסר אב הוא קו לקו, ותורת אם לאט לאט. וסופת אביו דוברה כן, הקשיב האיש לשיר הבן. בלילה קר, בליל אדר, באישון האם, באישון האב, התשמע איך הרוח שר את שיר הבן, שיר גיל וקרב. בלילה קר, בליל אדר, הקשיבה איך האביב שר. תנועת הבוגרים של השומר הצעיר מאחלת לכל שכבות התנועה שנת מרד והתחדשות, שנת חינוך פוריה.